גיוס לפוליטי, כמו שכתבנו במכתב. נורא מציגים סירוב כאקט פוליטי, רדיקלי, סלקטיבי, איזה מילים לא שלחו על הסירוב, אבל לוקחים את הגיוס כמובן מאליו, ואנחנו אומרים גיוס הוא פוליטי בדיוק כמו סירוב. אם אתה שלם עם ההקשרים הפוליטיים של הגיוס שלך, תתגייס. איך הכרתם בעצם? הכרנו דרך ההתארגנות של מכתב השמיניסטיות. זה מכתב שיוצא פעם בשנתיים או שלוש, והמטרה שלו היא להציף ולהעלות בזמן אמת שאלות מהותיות ורלוונטיות לגבי המצב בארץ וחוק הגיוס. הרבה אנשים פונים למסרבות, צעירים בגילנו שחושבים על סירוב. לרוב יש כמה ארגונים שקשורים לזה, כמו מסרבות, כמו פרופיל חדש. אז הרבה מאיתנו פונים למסרבות, ומתוך ההבנה שיש פה איזושהי קבוצה בלתי מבוטלת של צעירים שזה יעניין אותם, אז נוצר המכתב, הקבוצה ואז המכתב. אני יכולה לשתף שאני גם לפני שהצטרפתי לרשת מסרבות ולקבוצה של מכתב השמיניסטיות, ידעתי שאני לא רוצה להתגייס ושאני רוצה לסרב, ודרך זה גם נכנסתי להתארגנויות האלו. אבל ברגע שנהייתי חלק מהקבוצה, זה הפך להיות דבר שיש לו נפח בחיים שלי, שאני יכולה לדבר עליו פתאום עם אנשים אחרים, עם המשפחה, עם חברות, פתאום זה גם תופס לי מקום בלוז שלי, כי יש לי פגישה עכשיו עם נערות ונערים בגילי שעוסקת בסוגיה הזאת, וזה לא איזה מחשבות שיש לי לפני שאני הולכת לישון או בכל מיני שיעורים בבית ספר, זה דבר שהוא הופך להתעסקות ממשית ביום יום. קיבלת כבר צו גיוס? כן, אני הייתי בצו הראשון שלי וגם ביום המאה, ובעצם אז עוד קצת התלבטתי, לא הייתי בטוחה איך אני רוצה לסרב, עוד לא ממש רציתי לנקוט עמדה מול הצבא, וגם החלטתי שאני רוצה לצאת לשנת שירות לפני כל זה, אז דחיתי את הבירוקרטיה מול הצבא בקשר לסירוב, ואני מתכננת בעצם להצהיר על סירוב בבקום ולהיכנס לכלא. אני בעצם לא השתחררתי דרך ועדת מצפון, השתחררתי על סעיף רפואי, כשבעצם בתוך ההחלטה שלי יש הרבה סיבות והרבה חלקים, אבל חלק מאוד גדול ממנה הוא מצפוני. זאת אומרת, גם אם לא הלכתי על המסלול המקובל לסרבני מצפון, הכוונה עדיין נמצאת שם. זה משהו שחשבתי עליו הרבה מאוד זמן, תמיד היה אופציה מבחינתי, אבל ההבנה הזאת התחזקה אצלי מאוד בזמן שעשיתי שנת שירות, מתוך עבודה והדרכה של נוער ערבי. ובעצם באמצע שנת השירות התחלתי לפעול לקראת זה. זה היה תהליך של בערך שנה, והיום אני עושה שירות לאומי. תהליך של שחרור על רקע מצפוני הוא תהליך לא קל, אני בטוחה שיוכלו לספר כאן עוד על זה. גם תהליך על שחרור על רקע רפואי הוא תהליך מסובך, וזה משהו שגיליתי והבנתי עד כמה תוך כדי התהליך שלי. אבל אני מאמינה שאם לא הייתה לי את האופציה של שחרור על בסיס רפואי, הייתי הולכת לבעלת מצפון. אני השתחררתי באופן סופי מהצבא ב-20 בנובמבר 2020, אחרי שישבתי 56 ימים בכלא צבאי ועברתי שתי ועדות מצפון. התחלתי את התהליך בפועל בסוף אוגוסט, אחרי שקיבלתי תשובה שלילית מוועדה הראשונה, ואחרי שהייתי בתוך קבוצת מסרבות יותר משנה, ובתוך הקבוצה של מכתב השמיניסטיות כחצי שנה. החוויה שלי נגיד לא הייתה טראומטית בשום צורה, אבל חד משמעית היא מישהי שמרגישה שהכלא והטייטל הזה שמדביקים עליה ברגע שהיא נהיית סרבנית, גדול עליה או לא מתאים, או לא מתאים כרגע בחיים, אז יש מקום לכל הדרכים לצאת מצה"ל. באמת הרבה זמן לא ידעתי שיש את האופציה לסרב. אני חשבתי שאני אנסה להוציא באמת פטור על רפואי, ואז במקרה שמעתי שהאופציה הזאת קיימת, ואחרי הרבה מחשבה והרבה גם ניסו לשכנע אותי גם טיפה אולי לא לעשות את זה, אולי להתגייס ואחר כך לומר לא מתאים לי, אחרי הרבה מחשבה הגעתי למסקנה שעם המציאות של היום, אני מה שנכון לי
זה באמת לקחת את אותה עמדה לעמוד וללכת ראש בקיר. אין יותר מפחיד מלעמוד מול הצבא, ולעמוד על שלך מול הצבא, ולהגיד אני לא אתפשר על הערכים שלי. יש לי תאריך גיוס לעוד בערך שנה, ובזמן הזה אני בינתיים צריך לעבוד על קבלת הפטור, אני מתכנן להוציא פטור דרך ועדת מצפון. עכשיו, אחרי שפרסמנו את המכתב, קיבלנו המון תגובות שקוראים לנו נמושות, משתמטים, פחדנים, גם. אבל אני חושב שאנשים לא מבינים את כמות הכוחות שדרושה בשביל לסרב, לא משנה באיזה צורה. אנחנו מתמודדים פה נגד טאבו שאולי אחד הטאבויים הגדולים ביותר במדינה שלנו, ממש מאז 48. וזה מתבטא הכי טוב בדיוק בתגובות האלה. זה לא פשוט בשום צורה להיות בין 18, 17, 19 ולהתמודד עם התגובות האלה. אני לא חושב שזה אפילו כל כך נחמד בגיל 40. ואני חושב ששם גם חלק מהחשיבות של המכתב וחלק מהחשיבות של מסרבות. כי אני חושב על אנשים שלא היו איתנו בתהליך הזה. אנשים אולי שעוד לא החליטו, אולי שעומדים להתגייס ולא יודעים מה לעשות, או שהחליטו אבל מפחדים להגיד. ואני חושב שיש המון כוח בקבוצה ובמכתב, במובן הזה של להגיד אתה לא לבד, אתה לא פחדן, זה באמת, אני חושב שזה דורש המון אומץ לעמוד כנגד זה. ולהגיד אתה לא תגדיר לי מה זה מצפון, אתה לא תגדיר לי מה זה סירוב. אני חושב שיש בזה אמירה מאוד חזקה ומאוד מעצימה, לפחות בשבילי. האם זה לא כבר נשחק הנושא הזה של סרבנות? זה כבר שנה אחרי שנה אחרי שנה, יש כאלה שטוענים את האמירה הזאת. אני לא חושב שזה מאוד משנה אם זה שחוק או לא. זה נושא קריטי, זה נושא ממש ממש חשוב שחובה לדבר עליו ולהמשיך לדבר עליו. אם באמת המצב יהיה לגמרי שאוי שוב פעם הסרבנים האלה, אין לי כוח לדבר על זה. אז סימן שיש מספיק סרבנים ואז אנחנו במקום טוב. זה לא שאנחנו עכשיו בשיא הפרסום ויש לנו בז מטורף, ופעם היו 25 סרבנים בכלא ביחד ועכשיו יש 2 או 1 או 3, שזה כבר מטורף כאילו. אז גם אם זה מרגיש לנו קצת לעוס, אנחנו צריכים לדחוף את זה יותר חזק קדימה בשביל שזה יתעורר עוד פעם ויגיע למהדורות הגדולות. עיתונאים פנו אליכם? זה עניין אותם? אנחנו פנינו לעיתונאים. אוקיי. אנשים כתבו לי הודעה של כזה, היי, אני מאוד חושש מגיוס והייתי שמח לשמוע את התהליך הזה, איך התהליך הזה עובד. גם עזרה ברמה הכי טכנית של לאן לפנות וטלפון של לשכה שיכולה לעזור, וגם ברמת איך מספרים דבר כזה להורים, איך מדברים על זה, איך מתמודדים עם העובדה שרוב החברות שלי ורוב החברים שנמצאים עכשיו בצבא, וכשאני נפגשת איתם כשהם יוצאים שבת, רוב מה שמדברים עליו זה הצבא, כי זה החיים שלהם, וזה הגיוני. חברים שלי שקיבלו את המכתב הזה ממני וקראו אותו וחשבו על זה ופתאום ראו פרצוף, אפילו פרצוף שהם אוהבים מאחורי המילה הגדולה של סרבנות, שם יש משמעות עצומה. להורים שלנו שלא בהכרח תמכו במעשה הזה מההתחלה ופתאום רואים את זה, רואים אותנו, אומרים את זה בגאווה מאוד מאוד גדולה, ואני חושב גם באומץ מאוד גדול, פתאום שינו קצת את הדעה שלהם אולי לגבי זה. השינוי האישי שזה עושה אצלנו, אצל אנשים שקרובים אלינו, וגם אצל אנשים במצב דומה, אבל שאנחנו לא מכירים בכלל, שם השינוי הגדול. ולא אכפת לי אם זה בידיעות אחרונות, או בטלוויזיה החברתית, או ב-CNN. השינוי הפרסונלי שזה עושה הוא הכי מדהים שיש. היו לי הרבה שיחות מעניינות עם חברות שנמצאות בצבא, וקראו את המכתב, וזה עורר בהם הרבה רגשות. לפעמים התגובה הראשונית היא מעין התגוננות, ומה שתמיד היה חשוב לי להבהיר זה שאין לי ביקורת בשום רמה כלפי
אנשים שהתגייסו במציאות הנוכחית. כי בסופו של דבר לא להתגייס זה צעד מאוד מאוד אקטיבי, באופן אבסורדי הרבה יותר מגיוס. זה צעד מאוד אקטיבי, זה צעד שצריך להתאמץ בשבילו, זה צעד שדורש משאבים שלא לכולם יש. לפעמים כלכליים, לפעמים רגשיים, לפעמים לא להתגייס יכול כאילו לפגוע ביציבות שלך בבית, יכול לפגוע בקשר שלך עם ההורים, וזה לא משהו שנראה לי הגיוני לדרוש בכולם. אז זה יותר קריאה לפעולה, אני חושבת, וגם אם גרמנו למישהו לחשוב על זה, זה גם, ולסחוב את זה איתו, או לדבר על זה, זה גם משהו. אז דיברנו קצת על לסרב או לא להתגייס, אבל את השאלה, למה? סך הכל יש חובה אזרחית, יש חוק, יש מדינה שמבחינתה באה ואומרת, אני צריכה להגן על עצמי. אני חושב שיש חובה אזרחית להתגייס ויש חובה מוסרית לא להתגייס. אז יש את אלה שאומרים, אוקיי, יש את מה שקורה ביהודה ושומרון ויש את מה שקורה בעזה, אבל עדיין צריך לשמור בגבול הצפוני, ועדיין צריך 8200, ועדיין צריך כאלה וכאלה. חלק ממה שאנחנו אומרים פה, זה שאנחנו לא יכולים לעצום את העיניים שלנו לחלק מהדברים ולהחליט על מה אנחנו מסתכלים. אין לנו את הפריבילגיה הזו. בשמנו, ובמקרים מסוימים על ידינו, מבוצעים פשעים שאי אפשר להאמין. אם זה מעצרי קטינים, אם זה הריסות בתים, ששניהם זה פשעי מלחמה על פי אמנות ג'נבה, אם זה כבישים מופרדים ומציאות של אפרטהייד. זה לא דברים שיש לנו את הפריבילגיה פשוט להתעלם מהם. להגיד, אוקיי, את זה אני שם בצד, זה חלק מהצבא, אני בוחר להתעלם מזה. הדברים שנעשים במדים של צבא, הם דברים שהצבא עושה. אז יש כאלה שיגידו, אוקיי, אתה רוצה לעשות שינוי, הנה יש בחירות, תרוץ לכנסת, תקים מפלגה, תעשה מחאות ברחוב, אבל למה להפר את החוק? אני חושבת שסירוב הוא לא אקט אחד בודד שאומר, אוקיי, פה מיציתי ותמצאתי את מהות האידיאולוגיה שלי ומהות שאיפת החיים שלי. זאת אומרת, אני אלך ואשאף לשינוי הכי גדול שאני יכולה לעשות עם הפתק שלי בקלפי. אוקיי? זה צעד אחד. ויש, כאילו, בכל תחנה בחיים, יש לי את הבחירה ואת האפשרות לבחור מה אני עושה. ולהגיד שהשינוי שלי יבוא דרך פתק בקלפי 4 פעמים בשנה, זה קצת פתטי להגיד. כי עינינו הרואות, זה לא משנה כבר 70 ומשהו שנה. אני באופן אישי לא רואה ביטחון בסיטואציה של מלחמה, ואנחנו כבר באמת 70 ומשהו שנים בסיטואציה של מלחמה מתמדת. אנחנו מאמינים שהצבא מנציח את האלימות ולא פותר אותה. ההיגיון שהרבה הם בחברה שלנו משתמשים בה, כי זה מה שלימדו אותנו, שברגע שהם יקראו לזה נוריד את המגננות שלנו, בוא נקרא לזה נוריד את הנשק שלנו. ברגע שנוריד את הנשק שלנו, כולם יסתערו עלינו וינסו להרוג את כולנו. זו תפיסה שרואה את הצד האחר קודם כל כאויב. זו תפיסה שאומרת הוא שונא אותי מטבעו, ולכן ברגע שאני אהיה פגיע הוא ינצל את זה. אנחנו אומרים דבר אחר. אנחנו אומרים יש פה מציאות שהיא פוליטית בטבעה. יש פה סכסוך שהוא פוליטי בטבעו. לא רק זה, יש פה סכסוך שבו אנחנו הצד הכובש. ברגע שאנחנו מורידים את הנשק, אנחנו עושים את זה כאקט של סולידריות. כאקט של להראות נכונות לעתיד משותף. אנחנו לא רואים את הצד השני כאויב שלנו. אנחנו אומרים שברגע שנוריד את הנשק, אנחנו אומרים אנחנו מוכנים להיות שותפים, אנחנו מוכנים להכיר באבלות העבר, אנחנו מוכנים להכיר בכאב שלך, ואז אין לו סיבה לתקוף אותנו, כי הוא בא כרגע, אנחנו מאמינים לפחות שהתקיפה הזו באה באמת ממניעים פוליטיים. ברגע שאנחנו משנים את זה, ברגע שאנחנו משנים את המפה הפוליטית, את העמדה שלנו, את העמדה המוסרית ואת העמדה הפוליטית, שינינו את מאזני הכוחות. אני לא חושבת שיש מישהו שמתכחש לעובדה שיותר נוח לנו בגבול עם ירדן ומצרים מאשר בגבול של יהודה ושומרון ועזה. למה? כי היה שם הסכם, המלחמה נגמרה בהסכם, ועכשיו לכולם הרבה יותר נוח והרבה יותר טוב, ואפשר ללכת לטייל בסלע האדום ובסיני, וזה נורא נורא כיף, וזה הגיוני. זאת אומרת, למה לשמר מלחמה? למה להצדיק אותה? אנחנו כל כך מתאמצים בלהצדיק את המלחמות ואת ההרג על כל גווניו. בעזרת הטיעון הזה של אנחנו
מדינה מוקפת אויבים, הצבא הוא חלק הכרחי מהקיום שלנו. נעשים הרבה דברים שכשחושבים על זה לעומק הם לא נכנסים תחת הגדרה של הגנה עצמית. לראות בצעיר שמנסה להגן על הגנרטור המשפחתי שלו, שמראש הוא חי בכפר ששוללים ממנו חיבור לחשמל כי לא ברור, זה לא דבר שאפשר לתייג כהגנה עצמית. אנחנו לא מאוימים על ידי פלסטינים שמחוברים לחשמל. אנחנו לא מאוימים על ידי עזתים שיש להם גישה למים וגישה לטיפול רפואי בזמן מגיפה עולמית. ומאוד קל לבוא בדרישות ובתלונות כלפי אוכלוסייה במשבר הומניטרי, אוכלוסייה שאין לה הנהגה יציבה או שבהכרח משקפת את רצון העם, אוכלוסייה שנמצאת, שבסופו של דבר חיה עם חיילים שעומדים לה בחצר. אני יכולה לבוא בדרישות למה שנעשה בשמי, והכיבוש נעשה בשמי. העובדה שיש נערים שחיים במחנות הפליטים שבהם סבא וסבתא שלהם גדלו, זה דבר שנעשה בשמי. ולכן אנחנו אמנם ניתן לטעון שאנחנו נמצאים במצב הישרדותי כזה או אחר, אבל העמדה הקורבנית שבה אנחנו משמרים את עצמנו נותנת לנו גושפנקה לעשות המון המון דברים לא מוסריים. האם לא היה כדאי טקטית לדבר ולהתמקד בכיוון של 67 שהוא הרבה יותר נראה ומשמעותי ורואים אותו בטלוויזיה וזה, ומאשר עכשיו לדבר על... אני שואל מה יותר אפקטיבי? מה יביא יותר חתימות? אני חושבת שהשאיפה להגיע למכנה המשותף הרחב ביותר היא מובנת והיא טבעית, אבל היא עומדת בהתנגשות הרבה פעמים עם מסרים. ואני חושבת שקיבלנו בחירה כקבוצה שיותר חשוב לנו לרדת לרמת דיוק של פרטים ולרדת לרמת דיוק הכי גבוהה של האמונה שלנו, מתוך ידיעה שיבחנו את כל מה שאנחנו כותבים, כי זאת עמדה מאוד לא קונצנזואלית. אני חושב שבמהלך הכתיבה היו הרבה חילוקי דעות לגבי צורת ההתנסחות. הרבה פעמים האינסטינקט של כולנו, של חלקנו, זה לבוא למכתב עם כל המטען הרגשי שיש לנו על זה, ולפרוק ולהשתמש במילים הכי קשות. בחלק מהמקומות גם עשינו את זה. ואז אחרי שהוצאנו כל מה שהיה לנו להוציא, הקנו כל מה שהיה לנו להקיא, יש מילים שפוגעות קשה. ומה שהיה לנו מאוד חשוב בתהליך הזה, זה שכל תהליך שלנו לקראת עתיד טוב יותר, בהכרח יהיה כרוך בהתמודדות עם המון פחדים. בגלל זה אנחנו בוחרים ללא סינון לדבר על הנכבה. בגלל זה אנחנו בוחרים ללא סינון לדבר על בעיית הפליטים. לדבר על מה שקורה בשטחים. לקרוא לפשעי מלחמה, פשעי מלחמה זה לא דבר פשוט כשהם נעשים בשמנו. אבל זה הכרחי. אז זה קשה. היו על זה הרבה חילוקי דעות, כי לנו לא היה נוח עם זה, כי חשבנו שלאחרים יהיה לא נוח עם זה. בסופו של דבר, חוסר ההתפשרות על המסרים שלנו לא נובע רק מזה שאנחנו חייבים להיות שלמים עם המסרים שלנו. נובע גם מזה שאנחנו באמת מאמינים שהתהליך כרוך בהתמודדות עם הפחדים האלה. אני ממליץ לכל מי שעובר תהליך של הכנה לצהל או לצו הראשון בבית ספר, להרים את היד ולשאול, ומה אם אני רוצה לסרב? בין אם ייתנו מידע ובין אם לא ייתנו מידע, מה שכנראה יקרה, כי באמת לא מכינים לסירוב, זה בהכרח מחייב התייחסות כלשהי ושאלה, איזושהי שאלה, וזה גם כהתחלה, זאת התחלה חשובה וטובה. אני רוצה להדגיש אולי משהו שלא עלה כל כך, אבל היה לנו מאוד חשוב. חיילים וחיילות זה אנשים בגילנו, זה חברים שלנו, זה חברות שלנו, זה אחים שלנו, ההורים שלנו היו כאלה. הם לא האויבים שלנו, הם לא המטרה שלנו. אין לנו... הביקורת שלנו היא לא עליהם. הביקורת שלנו היא על המערכת שדורשת מהם לעשות, מאיתנו, לעשות דברים כל כך לא מוסריים. הביקורת שלנו היא על מערכת החינוך שמוחקת את הנרטיב הפלסטיני, מעלימה מאיתנו עובדות, ולא מעלה בכלל את האפשרות של סירוב.
ואנחנו לא קוראים גם, לא דורשים מאף אחד לסרב. היה לי חשוב מאוד להכניס למכתב, היה הסתכלות על ההשפעות הכלכליות וההשפעות החברתיות של הכיבוש כלפי ישראלים ופלסטינים, שזה בעצם צד שקצת מזניחים הרבה פעמים בשיח על הכיבוש, כי זה באמת נוגע בכל הפינות של החיים שלנו. זה נוגע בחלוקת התקציב שבנוי מכספי המיסים של, שלנו ושל כולם. כל הביקורת שהשמעתם במכתב, איפה היא הייתה לפני שקיבלתם צו גיוס בהקשר של מערכת החינוך? ברגע שמערכת החינוך לא נותנת לי את הכלים כדי לבקר אותה, אז אני לא יכול לבקר אותה עד שאני אצא ממנה. עד שלא יצאתי ממערכת החינוך, נכנסתי לקבוצת מכתב השמיניסטיות, וגיליתי שהמציאות לא פשוטה כמו מה שהציגו לי, שחלק מהדברים שהציגו לי כעובדות מוגמרות פשוט לא בהכרח נכונים, רק אז בכלל יכולתי לבקר אותה, כי עד אז הכלים שהיו לי זה רק מה שזה נתן לי, ושם הביקורת הכי גדולה אני חושב. כל עוד אתם לא מציגים לי דברים שהם באמת עובדות היסטוריות, כל עוד לא מדברים על הנכבה כעובדה היסטורית. לפני שאנחנו לא לומדים את ההיסטוריה המלאה והאותנטית של האזור, פלסטינים לא לומדים את הזהות שלהם במערכת החינוך הציבורית. יש אקט מסוים של מחיקת זהות או טשטוש זהות. פגשתי לא מעט צעירים פלסטינים שיודעים על הנכבה כמו הרבה ישראלים. בעצם יש איזושהי שליטה של האתוס הישראלי גם מחוץ לגבולות החברה הישראלית או חברה יהודית. כל מדינה יודעת להשתמש בכלים האלה והחינוך ביניהם בשביל ליצור את האזרחים שהיא רוצה. אם הם ילמדו אותנו על הנכבה, אם הם ילמדו אותנו על הכיבוש, אם הם ילמדו אותנו על כל הדברים שאנחנו מציפים במכתב, הם יודעים מה תהיה ההשפעה של זה. הם יודעים שאחוזי הגיוס אולי לא יהיו גבוהים כמו שהם רוצים, הם יודעים אולי שאלה שכן יתגייסו לא יהיו החיילים הממושמעים שרואים את הכל כשחור ולבן כמו שהם רוצים. לראשונה בכלל הגעתי ללמוד ולחשוב על כיבוש ועל שירוב דרך המפגש שלי עם בני נוער פלסטינים במסגרת חינוך לא פורמלי, דרך מפגשים שהייתי בהם במחנות בקיץ. והאמת שמאותו רגע זה היה נושא שמאוד בער בי, ואפילו כתבתי עליו את עבודת הגמר שלי על מפגשים בין נוער יהודי לנוער ערבי במסגרות החינוך הפורמליות. כי ברגע שאני פגשתי בפעם הראשונה פלסטיני, אז בפעם הראשונה פגשתי בן אדם מתחת למילה מלחמה או כיבוש, ובפעם הראשונה פגשתי סיפור ותחביבים ופנים ושם, וזה הכלי הכי גדול בעיניי. יש פה לדעתך משהו מכוון שמערכות החינוך הן נפרדות? חשוב לי להגיד בצורה אחת משמעית. אני לא יכולה לא לאהוב מישהי כי היא ערבייה, אני לא יכולה, ועוד יותר אני לא יכולה להיות חברה מאוד טובה שלה ואחר כך ללכת ולשרת בצבא, כשאני יודעת שהמשפחה שלה גורשה כנראה או בטוח לאיזשהו מחנה פליטים או לסוריה או whatever לאן. זאת אומרת, מפגש אנושי הוא כלי נורא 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 חזק לשינוי, וכשמבינים את זה אז זה לא נהיה כזה שוני גדול. זאת אומרת, אני לא מתייחסת לזה עכשיו בתור החברה הערבייה שלי, לא, היא פשוט חברה שלי מאוד טובה גם. אני לא יכולה כאילו להפריד את עצמי מהמשמעות שכרוכה בגיוס שלי לצבא, כשיש המון מעבר לזה. כשהתחלתי להדריך בשנת שירות שלי את תוכנית מפגשים של גבעת חביבה, שזו תוכנית, התוכנית העיקרית שמפגישה בין תלמידים יהודים ותלמידים ערבים, התוודעתי לנתון מטורף, שהתרומה שהתוכנית מקבלת ממשלת גרמניה היא כפולה מהכסף שמשרד החינוך משקיע בתוכנית. וולנטרית. הם שמים על זה כסף וולנטרית יותר מהמדינה שאחראית על זה. כשנפגשנו בפעם הראשונה בפורום אחר לגמרי, אחת הנקודות שעלו זה איזה נושאים אנחנו רוצות להכניס למכתב שלנו. דיברנו על כיבוש, על פמיניזם, על מאבק במשבר האקלים, על מוסר, על פציפיזם, על הרבה דברים. ואני בהתחלה
היה לי מאוד קשה להבין את הקשר ביניהם, ומאוד קשה לראות בכלל את התמונה שבהם הם מונחים ביחד. בהתחלה אני חשבתי שזה יסיד את הנושא, אם נדבר על דברים שלא קשורים לכיבוש. אני בכלל לא הבנתי את הקשר של פמיניזם, ואני חושבת שאחד הדברים שאני הכי למדתי והתפתחתי בהם במהלך הכתיבה והלמידה שלנו כקבוצה, זה ההבנה של הקשר בין כל הדברים האלה, ושל הקשר בין קודם כל מי אני, וזה שאני אישה, ואיפה נולדתי ואיפה למדתי, לעמדות שלי ולנושאים שלי ולהשפעות שלי, של המעשים שלי במסגרות שונות. המאבק הפמיניסטי, המאבק הלהט"בי, המאבק העדתי, המאבק של, לא יודע, של יוצאי אתיופיה, כל המאבקים האלה הם מושתתים על אותם ערכים. הם מושתתים על ערכים של שוויון, הם מושתתים על ערכים של חירות, הם מושתתים על ערכים של דמוקרטיה. אז ברגע שאמרת, או אמרת, בתור פמיניסטית אני רוצה להיות קרבית ולשלול את החירות מאדם אחר, מעם אחר, התכחשת לערכי היסוד של הפמיניזם. ברגע שמתייחסים לצבא והתייחסו אליו לאורך כל ההיסטוריה שלנו, בתור כלי לקוריתוך וכלי לפמיניזם וכלי לכל המאבקים האלה, זה אוטומטית, יסודית, מנתק אותם מערכי היסוד שלהם. ברגע שאני כאישה ארצה להיות לוחמת שתדכה נשים פלסטיניות, אני מזמן כבר לא פמיניסטית. ומתוך העמדה הזאת, אני לא רואה איך גיוס ליחידות קרביות יכול להיות מעשה פמיניסטי או שוויוני באיזושהי צורה. צריך לזכור שעם כמה שמציגים את הצבא בתור מערכת של כור היתוך, היא מערכת שמסלילה אנשים מהמרכז לתפקידים יותר בכירים, עם יותר כסף ועם עתיד אזרחי עם הרבה כסף, ואנשים מהפריפריה לתפקידים פחות נחשבים ועם סיכון יותר גבוה, כך שהיא גם מערכת לא שוויונית. ודבר שני, כמו שגם יעל הזכירה מקודם, זה נכון שסירוב על כל צורותיו הוא הרבה פעמים פריבילגיה, ומתוקף זה שהוא פריבילגיה, הוא הרבה פעמים גם פריבילגיה אשכנזית, הוא פריבילגיה של מעמד כלכלי, הוא פריבילגיה של הדעות של המשפחה. זה לא אומר שאנחנו צריכים לא להשתמש בפריבילגיה, א', או להתנשא, וב', זה צריך לגרום לכולם במדינה, גם מי שמתגייס, גם מי שלא מתגייס, גם מהפריפריה, גם מהמרכז, לשאול איך זה נהפך לפריבילגיה. מי כיוונן את זה ככה שלא לסכן את החיים שלך, לא לבצע פשעי מלחמה, לפעול בהתאם לצו המצפון שלך, זה פריבילגיה. וזו שאלה שמשם הדרך היא בדיוק למה שאנחנו מדברים עליו.